נציבי יום בלחש. אמן. אמנון בן שמחה מדעי, יזכה לרפואה שלמה בכל איבריו וגידיו, מהרה. רפואה שלמה להודיה בת ענבר, שהמחלה תעבור לקלאוס שוויב, ימח שמו וזכרו, אמן. לעילוי נשמת, חיים נגר בן ברכה, מנוחתו עדן. לעילוי נשמת, ציון כוחלני בן שוקר, מנוחתו עדן. לעילוי נשמת, מורי זכריו יחיה בן רבי סעדיו, מנוחתו עדן. להבדיל, רפואה שלמה והחלמה מהירה לאורה בת נעמי, בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, אמן. אנחנו עכשיו בהמתפלל על חברו נענה תחילה, חלק ד'. מה הדרך לשמחה? אמרנו שלמרות שהם מתפללים על עם ישראל ומצטערים בצערם, חייב אדם לשרות בשמחה. אז איך עושים את זה? כתב על שומר אמונים, זכותו תגן עלינו אמן, שעל האדם להיות בצער מצד אחד ובשמחה מצד שני. זאת אומרת, להתפלל עליהם בזמן מיוחד ביום, כמו שאמרנו, אבל מצד שני צריך כל היום לשמוח שמחה גדולה, כי האדם צריך לעבוד את השם בשמחה וחדווה גדולה. בשמחתו תהיה בשמחת הקדוש ברוך הוא, שמשתתף ושמח תמיד בשמחתם של עם ישראל, כגון בשמחת ברית מילה, שמחת חתונה, סעודת מצווה וכו'. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, ויצא כנד על הפסוק בישעיה סמך ב', יסיס עלייך אלוהייך. וכן כתוב, ישמח אדוני במעשיו. אף על פי שדבר זה, להתפלל על צרות ישראל לכאורה, הוא הפך השמחה, כי בוודאי מי שמתבונן בצרות הרבות והעצומות של עם ישראל ברוחניות ובגשמיות, יכול ליפול מכך לעצבות. אף על פי כן, תפילה זו היא מקור השמחה לזוכה לעשות זאת. התפילה שהוא מתפלל על ישראל, בזכות זה הוא זוכה לשמחה עצומה ונפלאה. כמו שרואים בחוש אצל הצדיקים, היו מלאים צער תמיד על צער ישראל, לא נחו ולא שקטו, אפילו רגע אחד ממש. כגון רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, הם היו בזמן החורבן, הם ראו את הצער של 10 הרוגי מלכות, הם ראו את הצער של הרוגי העיר ביתר, ובוודאי אי אפשר לשער את צערם הגדול והנורא אפילו כטיפה מן הים על כל הצער שעברו ישראל. ואף על פי כן הזהיר רבי שמעון בר יוחאי מאוד על החשיבות של מידת השמחה, כמו שכתוב בהרבה מקומות בזוהר הקדוש, שהעצבות היא מצד הסתרא אחרא, והקדוש ברוך הוא שונא אותה, והשמחה היא מצד הקדושה, כמו שכתוב בזוהר דף רחת. בהסבר לכך הוא, מפני שדווקא מי שזכה להשתתף בצערם של ישראל, שזה צער השכינה הקדושה, הוא זוכה לשמחה עצומה, כי הוא דבק ממש בשכינה הקדושה המצטערת תמיד בצערם של ישראל. וזה מצד שני גם שמחתן של ישראל, כמו שכתבו החכמים זכרונם ברכה, שהשכינה נקראת אם הבנים שמחה, והיא שמחה בשמחתו של כל אחד מישראל.
ולכן על ידי זה זוכה להשראת השכינה, שהיא מקור השמחה, אשר היא שורה רק מתוך שמחה של מצווה. אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה של מצווה. כתבו חכמים, בברכות יוד ב', כל מי שאפשר לו לבקש רחמים על חברו ואינו מבקש, נקרא חוטא. אומר רבי נחמן מברסלב, שהעונש של מי שאינו מבקש רחמים על ישראל, זה תפיסה. הוא יישב בבית האסורים. ויש לדעת, בית הסוהר זה לאו דווקא במובן הפיזי שאדם יהיה בבית הסוהר, אלא לפעמים ישנו בית סוהר רוחני לנפש לאדם. כמו שכתוב בזוהר הקדוש פרשת מצורע, המדבר לשון הרע, נענש בצרעת לנשמתו. פירוש, סוגרים לו את האור העליון, ולא יכול לצאת בשום אופן מהחושך הרוחני שהוא שרוי, ולהתקרב באמת אל השם. וזה עונש חמור ביותר מכל עונש אחר בעולם. ולכאורה צריך להבין, מדוע מי שאינו מבקש רחמים על ישראל, נענש בעונש כה חמור, עד כדי כך שישב בבית הסוהר, בהרי לכאורה, הוא לא עשה שום איסור בפועל, אז למה הוא נענש בעונש כזה חמור? אלא ניתן לבאר, על פי מה שכתבו חכמים, בסוטה יוד ב', כל מעשה השם, מידה כנגד מידה. כשיש יהודי בצרה ומצוקה, והוא לא יכול להושיע את עצמו, כמו שאמרו חכמים, שהטעם שצריך להתפלל על החולים, זה מפני שאין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. החולה לא יכול לשחרר את עצמו מהמאסר שבו הוא נמצא, בחולי. כי כל אדם שנמצא במצוקה, הוא כמו כלוא. בצרה, בבעיה, בחולי, וכמו בבית האסורים. ומי שנמצא בבית האסורים, הוא לא משחרר את עצמו. הוא צריך שמישהו אחר יבוא וישחרר אותו מהזיקים, ויצא לחופשי. וזה יכול לעשות רק מי? יהודי אחר. על ידי התפילות והבקשות. לכן, אדם שמתעלם מהבעיות והצרות של חברו, ואינו מבקש עליו רחמים השם יתברך, הוא כביכול גורם שחברו יישאר בכלא, בבית האסורים. הוא לא יבוא שם הבעיה שלו, כי צריך מישהו אחר לעשות זאת. לכן, מידה כנגד מידה, העונש שלו גם שישב בבית האסורים. לא שחררת אותו, תשב גם אתה. כלומר, הוא יישב בבית הסוהר ממש, או שהכוונה שנשמתו, לא תוכל להתקרב לאבינו שבשמיים, כיוון שהיא כלואה וסגורה בבית סוהר רוחני לנשמתו. כך כותב הזוהר הקדוש. ובספר המידות בתפילה א', יש תיקון לאדם כזה שלא יתפלל על חברו. מה יעשה? יפרנס בעלי חיים. מה ביאור בכך? כשאדם חוזר לרחם על הבריות של הקדוש ברוך הוא ולפרנס אותם, בפרט בעלי החיים, שגם הם לפעמים נמצאים בחן בית הסוהר, כי הם לא יכולים למצוא בכוחות עצמם מזונות. וכאשר הוא מפרנס אותם ומרחם עליהם, הוא מוציא אותם כביכול מבית הסוהר שלהם. על ידי זה הקדוש ברוך הוא יוציא אותו גם כן מבית הסוהר שבו הוא נמצא ויזכה לבשה. כי כל המרחם על הבריות מרחמים על הנשמים. הצדיקים והחסידים שישנם בכל דור מוסרים נפשם בתפילה ובקשה על כל עם ישראל תמיד להמתיק מעליהם את כל הדינים ולהמשיך עליהם שפע ישועות וברכות. וכתבו הפוסקים שהתפילה על עם ישראל זו חובה על כל אדם, זה לא מעלה ולא חסידות.
ואף על פי שהסגולות הן רבות, היא חיוב, כמו שכתבו החכמים בברכות י' ב', כל מי שאפשר לו לבקש רחמים על חברו ולא מבקש, נקרא חוטא. אז קודם כל להתכוון, ב-18, כשמדברים בלשון רבים, אז להתכוון, עוננו, רפאנו, ברכנו, לא אותנו, כל ישראל, תכוון על כל ישראל. בפרט בימינו שרבו הצרות מאוד, מוטלת חובה על כל אחד להתפלל תמיד על עם ישראל, על החולים שיתרפאו, על הבריאים שלא יחלו, שתהיה פרנסה מצויה ברבע, שרווקים ימצאו זיווג, עסוכי בנים ייפקדו מהרה, ולא ישמע עוד שבר ושוד בגבולנו. וכתב על שומר אמונים, זכותו תגן עלינו אמן, פרק השגחה פרטית. מי שאינו משתתף בצרות ישראל ומתפלל בעדם, לא יזכה לראות בנחמת ציון וירושלים. כי מי שלא ישתתף עם עם ישראל בגלותם וצרתם, לא יזכה לראות בשמחתם ונחמתם. כל הפורש מן הציבור לא יראה בנחמת הציבור. וכותב רבנו יונה מגירודני בסוף ספר היראה, והתפלל כל אדם בכל יום כפי צחות לשונו על כל חולה בני ישראל שיתרפאו, ועל הבריאים שלא יחלו ושינצלו מכל נזק, ושיציל הקדוש ברוך הוא את בני ישראל מכל רע ומרוחות רעות ומדקדוקי עניות ומכל מיני פורענויות המתרגשות ובאות לעולם, ושיתיר את כל אסירי עמו, ושיתיר את כל חבלי עמו, ושישיב לאתנם כל האנוסים ביד הגויים, ועל חסוכי בנים שייתן להם זרע טוב וחשר, ועל אותם שיש להם בנים שיחיו ביראת שמיים, ועל כולם שישמור הקדוש ברוך הוא את עמו, וינקום את נקמתם במהרה בימינו, ועל עם הקודש שישובו בתשובה שלמה, ויקבלם ויחזירם בתשובה שלמה לפניו, עד כאן לשונו. אז זה מחייב רבנו יונה, כל יהודי ויהודי לעשות כן. אתם יודעים שעכשיו ממש יכול להתלקח גוג ומגוג בשנייה, הרוסים הפציצו במקום שיש קורים גרעיניים עכשיו ופרצה דלקה שם. אם, ככה אומרים, מבינים שאם זה יתפוצץ הקור הגרעיני שם, זה יהיה פי 10 יותר גרוע מצ'רנוביל, ואירופה עולה באש. אירופה. זה סכנה ממש עכשיו, כמו שאומרים, חונג'רי בסטרי. בעל השומר אמונים כותב שעל ידי תבילת מקווה יכול אדם להמתיק את הדינים על כל ישראל, וצריך אדם לכוון בתבילה שעושה תבילה זאת לישועת כלל ישראל. הוא מועיל הדבר הזה גם לאדם עצמו, לפעמים יותר מהרבה תבילות שהוא תובל בשביל עצמו. הוא מובא בספרים שהתבילה במקווה חשובה בשמיים כמו תפילה, וכמו שאדם מתפלל על חברו, יכול לטבול בעד חברו, צריך ישועה. ולכן כאשר אדם תובל במקווה טהרה, כדאי מאוד שיעשה לפחות תבילה אחת להמתיק את הדינים על כלל עם ישראל. ואז הוא ממתיק דינים לישועת הכלל והפרט. כתוב בספר חסידים, רבי יהודה החסיד, זכותו תגן עלינו אמן. לפעמים צריך אדם לישועה, ואם יתפלל על עצמו, לא יוכל לפעול לעצמו את הישועה. אבל שיתפלל על חברו, כל המרחם על הבריאות מרחמים עליו מן השמיים. בזכות זה יבשע גם הוא בכל הישועות שצריך ברוחניות ובגשמיות. כמו שראינו אצל אברהם אבינו, שהתפלל על אבי מלך, ומיד אחר כך בטל את שרה, ונפקד גם הוא בבנים. וכן הדבר בתבילת המקווה,
לפעמים אדם אינו יכול להמתיק דינים על עצמו, אבל כשהוא יטבול בשביל עם ישראל, יעורר את הרחמים העליונים לבשע, ולקבל גם כן מה שהוא צריך. בספר שער החצר, מביא אותו מעם לועז בקהלת י' א' א', הוא מביא סגולה גדולה ונפלאה מאוד, לתת צדקה בשביל עם ישראל. ועל ידי כך הקדוש ברוך הוא יקבל תפילתו. כמו שהיה מעשה עם רבנו הרשב"ם, נכדו של רש"י, זיכרונו לחיי העולם הבא, שבשעת פטירתו אמר, הוציאו כל איש מעליי, ויצאו כולם, וקרא לתלמידו האהוב ביותר, ומסר לו את כל סודותיו. ובכלל הסודות אמר לו, שתתנדב ליתן סכום מסוים לצדקה, ותרצה שמעשיך יהיו מרוצים לפני השם, שתמסרהו לגבי הצדקה, תוסיף על הסכום פרוטה אחת, ותאמר בלחש, פרוטה זו אני נותן בשם כל ישראל. ועל פי זה הוא מסביר את הפסוק בקהלת, יוד א' א', שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו, שתיתן צדקה בשביל כל עם ישראל, ברוב הימים תמצאנו, כי על ידי זה ירצה השם את מעשיך, ויקבל את תפילותיך. יהי רצון שנזכה בקרוב, לראות בגאולת ישראל ובני חמתן בבניין ציון וירושלים במהרה בימינו אמן. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקוראי עונג שבת. עם מקדשי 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 שביעי שבת. עם מקדשי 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 שביעי שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקוראי עונג שבת. שבת טוב וברוך לכל ישראל. אל תשכחו לעשות תשובה במנחה, ולקבל את השבת בשמחה, ולתת צדקה בשביל עם ישראל, ואז כל התפילות יתקבלו, וכל הסגולות יפעלו, ולא לשכוח גם בשבת, לכוון בכל ביס, בסעודה שלישית, זה יהיה למשוך שפע לפרנסה ליום ראשון. וזה למשוך שפע השני ליום שני, וזה לשלישי וכן הלאה. וככה בעזרת השם, אם תהיו שרויים כל השבת בשמחה, בשירים, בזמירות, בתורה, כל השבוע הבא יהיה לכם סוכה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, נושא הקודש ברוך הוא זה קודש ישראל,